היי, מה שלומך, מתוק? מה אתה כותב? למתי אתה צריך להגיש? וואלה. כן, בטח שהייתי. הבוקר שלי התחיל כבר בחמש. בקושי. כלום. הסתכלתי על התריס בחושך. בסוף קפצתי לפתוח את התריס. מה אני רואה? לא. ממש לא. לא. סתם, שהסתיו חזר. כן. איזה יופי זה היה. אני חייבת את העונה הזאת. מזכיר לי תמיד שהייתי אז בטיול עם ההורים שלי. אצל דוד שלי או משהו כזה. מישהו מהמשפחה של אמא שלי. הייתי בת איזה חמש אולי. נסענו לאירלנד. מסעננים שם. ממש. נכון. כן, אמא, נכון. תמונה עם המעיל האפור, נכון. וואלה, מעיל צמר כזה ארוך, ואני עומדת שם כזאת מאושרת, מחזיקת היד של דוד שלי. כן. היו שם כאלה מסביב מלא אבנים, כאלה אפורות מכוסות בתח וירוק כזה, אתה מכיר את זה? וכן. ריח של גחלים כזה נורא חזק מהארובות. אולי זה אבא שלי בכלל בתמונה הזאת? לא זוכרת כבר. בכל אופן, כשאני חושבת על זה, אני לא ממש... לא ממש אוהבת אותו. את הדוד הזה. לא יודעת, יש לי מועקה כזאת, לא יודעת. בקיצור, אז בזמן שאני עושה את המדיטציה, פתאום אני מרגישה שמתחילות ליפול עליי טיפות על הראש ועל האף. אתה לא מאמין מה חשבתי באותו רגע. חשבתי שברגע שאני אגיע הביתה, אני אכין לעצמי... נכון. שתיים, עם טוסט וחמאה. אני ישר נזכרת, תמיד כשאני אוכלת ביצים רכות, אני ישר נזכרת באבא שלי. הוא גם ממליח את הכפית. מה? הוא היה שם מלח בצלחת, ואז הוא היה טובל את הכפית, והמלח היה נדבק בגלל הביצה. אז הוא היה לוקח ביס מהביצה עם הכפית והמלח. כן, אבל בשיטה הזאת, הביס הראשון של הביצה תמיד היה בלי מלח. כן, לא, כי הוא לא יכול להידבק, בגלל שאין על הכפית עוד ביצה. שנים אכלתי את הביס הראשון של הביצה רכה בלי מלח. חשבתי כאילו שאין ברירה, שככה זה. וואלה, טרגדיה. אבל חכה. היום בבוקר פתאום אני קולטת שאני יכולה לרמות. כן. ומודדתי את פי אבא שלי. לא, פשוט ליקקתי את הכפית, ואז יכולתי להדביק את המלח. כן, ממש. אתה מבין? בשנים שאני אוכלת את הביס הראשון בלי מלח, והיום בבוקר זה בא לי פתאום. לא יודעת, כי אסור, כי ככה המבוגרים עשו. ככה אבא שלי לימד אותי.
לא? עשיתי כל מה שהוא אמר לי. זה ג'ון באז ומרצדס סוסה. נשמע איזה יופי. השיר הזה הורג אותי. הוא כזה נשי שנשמע גברי. גדולות. מרצדס סוסה הזאת. ענקית. כן. כל המובנים, נכון? תמיד אני מדמיינת שהגרון שלו נקי כמו הבטן שלך. תסיופי.